הנה איזה לוק, חכי תראי, זה לא מתאים לנחל, מה אכפת לי? סבבה. תרגשת רגע, אני חייבת עוד, חייבת. תקשיבי, אני פותחת את הוואטסאפ, זה מתקפה גרעינית קופצת עליי, את לא מאמינה, לא, את לא מאמינה, את לא מאמינה לי? דקה, אני אראה לך, תראי, קבלי 521 הודעות שלא נענו. אני מתה מהצפה ושתביני, וזה רק הקבוצות שלא הוצאתי מהארכיון. אצלך לא ככה? לא, אני מתה, כל הוואטסאפ. אני לא יכולה. אני צריכה עוד משרה לתפעל את הוואטסאפ הזה. אז מה אני עושה? אני אומרת תודה רבה, שם יתברך, סגרתי את הטלפון, למחר הצהריים אני רק עם הילדים שלי, אני רק עם התואר. אני לא יכולה לתת מענה לכולם כל הזמן. לא, לשים גבול, זה לא ייתכן. אז מה קרה? אז לפעמים אני מפספסת הודעה שמעזור, מפספסת 521 הודעות פספסתי, לא נורא. לא, חוץ מזה שאני אימא במשרה מלאה, מטפלת, מדריכת הורים, קליניקה, סדנאות, הרצאות, פה, שם, פי, וואלה, לא יכולה להחזיק הכל. לא, אני מלכה, אבל יש גבול. מכירים את זה? תגידו שזה לא רק אני ככה עם הוואטסאפ, מתקיפו איתי, תגידו שזה לא רק אני.